מדוע הגלות נתארך, אומר אור החיים הקדוש, כמו שרבינו אומר, כי כל עוד שאין עוסקים בתורה ובמצוות, אין משה חפיש לגאול עם בטלני מן התורה. ועלינה, עם בטלני, זה אלה המילים של אור החיים הקדוש. היו ארבע גאולות. הגאולה הראשונה הייתה בזכות אברהם אבינו. הגאולה השנייה הייתה בזכות יצחק אבינו. הגאולה השישית, בזכות יעקב. מה עם הגאולה הרביעית? בזכות משה רבינו. אז הוא שואל שאלה, למה בזכות משה רבינו? משה רבינו הוא איש התורה. אז אני שאלתי מיד, אבל זה יעקב. יעקב השתמש לבועלים. יעקב הוא איש אמת, כי אמת ליעקב. זה התורה, ואין תורה אלא אמת. הפנים שלו חקוק לפי כסי הכבוד. יעקב. לא, רק משה. למה? כי גדול מצווה ועושה ממי שלא מצווה ועושה. יעקב היה לא מצווה ועושה, אבל משה מצווה ועושה. אז נו, אז למה? אם זה בזכות משה רבינו, ראיה מהימנה. הוא אומרים עליו, עמוד הסלוטנטי, עם ישראל. מה? הוא רואה אותנו בגלות זה כבר 2,000 שנה. אומר אור החיים הקדוש, מאחר ומשה רבינו הוא איש התורה, ומשה רבינו הוא שהוריד את התורה, התורה נקראת על שמו, זכרו ספר תורת משה עבדי, ומשה רבינו מסתכל עלינו. אומר, מה אני אלה שלא לומדים תורה? אין לי עסק עם אלה שלא לומדים תורה. משה רבינו, הגאולה תבוא בזכותו כשיראה שיש הרבה תורה, כי הרמה של התורה אין לה גבול. אחרי כתוב אמור ואמרת, לומדים חוזרים, לומדים חוזרים, ועוד חוזר, אמור, להזיק גדולים על הקטנים. כי אנחנו עכשיו בדור של משה רבינו, שהגאולה הרביעית תבוא בזכות משה רבינו. מאחר אנחנו יודעים שמשה רבינו הכל תלוי בו, והוא לא רוצה לגאול עם של בטלנים מהתורה, אז מה עושה לנו? אז הוא מכניס בנו. את התורה ציווה לנו משה, מכניס בנו את העניין של הרמת התורה.